נמשיך לדבר מה שהתחלנו שבוע שעבר. דיברנו לגבי מעלית אוטומטית שכל קומה עוצרת מאליה, מה הדין בשבת. הביאנו את ההלכה שעיקר הדין זה מותר, אבל מי שמחמיר תבוא עליו ברכה. סיפרתי לכם שמרן בעצמו, למרות שפרטיו להתיר, הוא בעצמו החמיר על עצמו. לפני כמה שנים היה מודעה באחד העיתונים החרדים בשם הרב אלישיב, הרב יבדל החיים, הרב שטיינמן, חיים קנבסקי. הם קדמו מודעה שכיום יש משהו חדש במעלית האוטומטית, ולפי מה שמתווסף איזה עניין, אז לכן צריך לאסור את השימוש, להשתמש אין בעלייה ואין בירידה מעלית אוטומטית. בכל שכן בירידה. קדמו מודעה וקדמו שזה חשש איסור תורה, קדמו בצורה מאוד חריפה. אני התקשרתי באותו זמן שיצאה המודעה הזו לנאמן ביתו של אחד גדולי הדור, לא משנה מי זה. קשרתי אליו, מעניין אותי מה יצא משהו חדש, מה שלא היה עד היום. אנחנו יודעים שנכנסים לתוך המעלית, יוצאים מצוצות, פורחות באוויר. זה שבוע שעבר מה שדיברנו על זה. מה דין הגברת זרם? דאורייתא, דרבנן, פסיק ראשי דניחא ליה, לא אכפת לי, דיברנו על זה שבוע שעבר. מה התחדש? אז הוא עונה לי שהיום עשו במעליות האוטומטיות, כל המעליות, אבל גם באוטומטי, יש מחשב, שוקל את האדם. יש למשל, אפשר להיכנס תוך המעלית 5 אנשים, ואם יהיה יותר, יכול המעלית יכולה להתקע, חס ושלום. לא אחת זה קרה, שנתקעה המעלית. לכן, צריך שיהיה משקל מסוים. המחשב, הוא מחשב את המשקל, כמה אנשים נכנסו, שמנים, רזים, איזה משקל יש? ואם יותר מדי משקל, המעלית לא עובדת, מצפצף, זה לא עובד. עד שמישהו יצא, כדי שיכול לצאת. זה מחשב ששוקל. יש מספרים. 80 קילו, 100 קילו, 200 קילו, יש שם מספרים, יש שם. זה מסתובב. יש שם כתיבה. נו, זו כתיבה גמורה. איך אפשר להקיע בדבר הזה? זה מה שענה לי אותו נאמן ביתו. והוא הוסיף ואמר לי, אפרד, לפי החזון איש, שכל הגברת זרם, יש בזה בונה וסותר. זה מה שהוא טען. יש עכשיו משהו חדש בכמה ערים, מדי מים דיגיטליים, חשמלי. היום, עד היום, פה בירושלים למשל, כמעט כל ירושלים, מה ששמעתי, איך מחייבים את האדם בחשבון מים, זה לא בחינם המים. יש מדינות בחוץ לארץ, כמו מקסיקו למשל, כדומה, המים שם בחינם, עושה מה שאתה רוצה. יש להם שם שפע מים, כל המים שמרות גשם. אבל בארץ עדיין לא הגענו למצב הזה. ארץ זבת חלב ודבש, לא זבת מים. לכן המים עולה כסף. מודדים את המים. יש שם שעון כזה, זה שעון מכני, והמים עוברים, מסובב את השעון. מסובב את זה במהירות. כמה שפותחים את זה, מסובב במהירות. ככה יש לך את הצריכה. כמה אדם צריך מים, לפי זה, מחייבים אותו. כך וכך קוב, מחייבים אותו חברת המים. רוב הארץ זה מכני. בתל אביב למשל, השכונות החדשות, הבתים החדשים שנבנו בשנים האחרונות, כולם עושים את החברה מים, עמד מים דיגיטלי. זה זרם, זה חשמל. נו, זה בעיה. אתה פותח את הברז בבית, אז זה עובר דרך השעון. ודרך השעון, איך זה עובד? דרך זרם, דרך בטריה, דרך זרם זה עובר. כן, זה חשמל. אתה שם עושה חילול שבת, אתה פותח את הברז מיד, שם נכנס לך שם תוך השעון ואז עובד, ואיסור שבת, חשמל. הנציגים שלנו בתל אביב, הם עכשיו פועלים שזה יהיה משהו בהכשר, מהדרין, שלא יהיה שום חשש, שום בעיות לא יהיה. הם פועלים בנושא הזה, יש להם מסע ומתן עם כל מיני חברות. במודיעין למשל, גם כן, הרבה בתים, שם זה מד מים דיגיטלי, חשמל. וגם שם יש כמה שכונות ששם יש דתיים והם ביקשו לשים איזה חברה מסוימת שהם עושים את זה בצורה טובה. יש כמה אופנים, יש שעושים את זה בצורה של גרמה. לא פשוט. דבר שעובד בקביעות בגרמה, שמחלוקת הפוסקים, אם זה נחשב עדיין גרמה או לא. אם זה ככה, צורת העבודה שלו בקביעות, אולי זה לא גרמה. לא, זה לא פשוט. יש חברות שהם עושים את זה בצורה אוטומטית שמערב שבת, עד מוצא שבת, כלום לא עובד. הם עשו מחשב, משך 25 שנה קדימה, תמיד, ראש השנה, כיפור,
אם יש ירושלים ושבת ביחד, הכל ומחשב סידר את זה. ימים כאלו השעון לא עובד, זה עובד בצורה אחרת, עובד. מוצא שבת, חוזר בחזרה לעבוד, ואז הוא יודע כמה מים הוא לקח. שבת עצמו לא עושה שום דבר. יש כאלו חברות. אבל הרבה מקומות יש לנו מדי מים דיגיטליים שעשו, בלי כל החברות האלו. אדם מגיע להתארח במודיעין, רוצה להחזיר בתשובה איזה מישהו, יש שם ברוך השם קהילות טובות, יש שם. אבל עדיין צריך לעבוד שם, להחזיר בתשובה. מתארח אצל מישהו, והוא שומע שזה השכונה הזו, אין בת מד מים החדש הזה, אלא מד מים דיגיטלי, שזה עובד עם הזרם. מה יעשה? מגיע בערב שבת, אדוני, תכין לי דלי של מים, בשביל אותו לידיים, בשביל לשתות, אני לא אפתח את הברז. ואני פותח. ולא, אני לא פותח. שגע אותו ככה, הכינו דלי מים, הכינו בשביל שבת, חייב ככה לפי הלכה לעשות, או לא חייב? אם יעשו כולם את החברה, חברות הטבעות, טוב, תבוא עליהם ברכה. אנחנו פה דנים, קודם כל, בחינה הלכתית. לפי ההלכה, יש בזה בעיה או אין בזה בעיה? יש עניין של הנהגה, אם אתה יכול להנהיג בצורה ברורה שכולם עשו לכל הדעות, קדוש השם יש בדבר הזה. כן, מה שאומר החזון איש, שמה שמשתמשים בחשמל בשבת, יש בדבר הזה סתם חשמל, לא מדליקים בשבת, לפני שבת כמובן, יש בדבר הזה כמו חילול השם. איך אנחנו דתיים משתמשים בחשמל שמיוצר בחברת החשמל. מה שהם טוענים אוטומטי, הכל לא מדויק. זה אדם נהנה מחשמל שעובדים בשבילו בשבת. יש לנו היתרים של בתי חולים, של חולים שמצאים בבתים, יש כל מיני היתרים. טוען החזון איש שזה חילול השם. אז גם כאן, אם אפשר שבאמת כל אחד ואחד תבוא עליו ברכה, שיקח דבר חברה של מהדרין, אין הכי נמי. אבל לא תמיד זה מסתדר. אדם גם לא יודע מה יש לו בדיוק, איזה מד מים יש לו. הוא יודע, מקבל חשבון חשמל, חשבון מים מקבל. מאיפה יש לו, מה יודע מה יש לו. או מתארח באיזה עיר. יש כמה ערים בארץ כבר, שהחליפו את כל המדי מים האלו, למדי מים דיגיטליים. נו, זה יבוא לשם, מה יעשה בשבת? לא יפתח את זה? מותר דבר כזה, אסור דבר כזה. בואו נדבר עכשיו, איסור דאורייתא, איסור דרבנן, מה עושה הפעולה שלו? נדבר על זה עכשיו. קודם כל, לפני שאני אמשיך עד מד מים, אני אחזור למה שאמרתי לגבי המעלית. אני אמרתי לאותו אחד, נעמד בתור של אותו גדול, אמרתי לו, תגיד לי, זה מלאכה דאורייתא? הכתיבה הזו זה מלאכה דאורייתא? יש לנו משנה, מסכת שבת, בדף קוף דלת עמוד ב', שם כתוב, אין אדם מתחייב משום כותב, אלא בכותב בדבר המתקיים, על גבי דבר המתקיים. אבל זה לא מתקיים, זה מיד. ברגע שהוא יורד, ירד 80 קילו, אז חוזר בחזרה לאפס. או אם עולה עוד מישהו, אז מה שהיה המשקל, עולה בחזרה. זה לא כתיבה מתקיימת. זה לא אדם שכותב בנייה של דבר הזה נשאר. אז זה לא איסור מדאורייתא. כתוב במשנה שזה פטור. כך עושה גם הרמב״ם, פרק י' מלכות שבת, שזה פטור. כל פיטורי דשבת, גמרא בשבת, דף ג' על עמוד א', אמר שמואל, כל פיטורי דשבת פטור אבל אסור מדרבנן. טוב, זה נהיה דרבנן. אם נהיה דרבנן, יש לנו אותה צירופים שאמרנו תמיד על המעלית, שבשבוע שעבר דיברנו על זה, פסיק רשת ולאכפת לי מדרבנן. אז מה הבעיה בזה? הדבר החדש התגלה במעלית. מה הדבר החדש? הכתיבה הזו. טוב, בסדר, עדיין, זה דרבנן. מה לי אם יוצא ניצוץ במנוע למעלה, ששבוע שעבר הזכרנו, מה לי אם זה כתיבה שלא מדאורייתא, זה דבר שלא מתקיים, זה דרבנן. אז הוא יחיל להגיד לי, חזון איש. טוב, זה לא דבר חדש לחזון איש. גם במעלית הרגילה, לפי חזון איש, הנה חינם הזה אסור. אבל אני מדבר עם מי שלא חושש לו חזון איש. מה החזון איש? חזון איש בסימן נון בשבת, הוא כותב, אדם שמדליק חשמל בשבת, עובר על שלושה איסורים. אם זה מנורה עם חוט לאט, מבשל, החוט מתבשל, מבעיר, נהיה אש, וגם כן בונה, החוטים נמצאים בתוך הקיר, ועכשיו אני מדליק, מחבר את החוט החיובי, השלילי נמצא למעלה, השלילי, החיובי בתוך הקיר, בכפתור, כשאני מרים את הכפתור, או מוריד, כשאני בא להדליק, אז מתחבר החוט החיובי, ואז מגיע חיובי שלילי ומגיע למעלה. אז אני יוצא מעגל חשמלי, זה נקרא בונה, וכשאני מחבר זה נקרא סותר, אבל אתה תבנות, כי זה נקרא בונה וסותר דאורייתא, זה סברת החזון איש. אז זה אומר לי, נו, אתה צריך לחוש לחזון איש, גם פה אני כותב, יוצא מעגל וזה כותב, המחשב כותב. אמרתי לו, בסדר, מי שרפה חזון איש, אז גם אליו יחיץ לחוש, גם בלי הכתיבה צריך לחוש. יוצאים את יש בזה מעגל חשמלי, גם בלי הכתיבה מעגל חשמלי יש. ברגע שאדם נכנס לתוך המעלית,
ועולה, אז יש לך זרם חשמל מתגבר, יוצא במקום של המנוע כמה ניתוצות פרוחות באוויר, בגלל הגברת הזרם, ואז יוצא לך מעקר חשמלי, אז הנה לכם, גם בלי זה צריך לאסור. אבל מי שיבואי כמו חזניש, אבל אתם רואים, שתברר דבר של איסור, איסור תורה, אתה קודם כל החזניש, הוא לא מוסכם החזניש. היה, חזניש היה פאר הדור והדורו. לא חולקים על גדולי הדור ככה מהר. יש כאלה שרואים רגילים לחלוק גדולי הדור. מרן אמר שאפשר להדיק בחשמל בנר שבת, אם אדם אין לו נר, יצא המלון וחצה בזה, אז יכול להדיק חשמל. ייקח מנורת לילה וידיק, יברך לפני כן, עם ברכה. לא, חולקים, אומרים לא, לא יברך. יש כאלה שרגילים לחלוק. החזון איש היה פאר הדור והדורו. כשחולקים עליו, חולקים עליו בהרבה הרבה מתינות, בהרבה שיקול דעת, בהרבה ראיות, לא סתם ככה חולקים ככה במהירות. היה גדול הדור, פאר הדור והדורו. האחרונים משמע שלא כדבריו. פשוט מהרשם של הגאון הרב שבדרון. יש לו כמה תשובות בעניין החשמל. לא נגע ולא פגע ולא רמז בעניין שבונה וסותר. שום דבר. יש שוט מי יהודה, גם דיבר על זה, כלום. ים הגדול של הרב תיודענו, שום דבר. ועוד עוד כמה חונים, ציצי לעזר, מנחת שלמה, בחלק א' סימן ת', כותב מפורש, שלא, גם בסימן י' א', כותב מפורש, זה לא כחזון איש. בזמנו היה חוברת כל תורה. חוברת הזו, כתבו בזה תלמידי חכמים. היה כותב שם הגאון רבי עזרא עתיה, רבי עובדיה הדיה, רבי יעקב עדס, הרב הרצוג, כל הרבנים, הרב עוזיאל, זה רק גדולי תורה כותבים ביחון הזה. זה יוצא לאור על ידי הרבנות הראשית לישראל. צריך אולי לחשוב, להגיד למנכ"ל הרבנות, שיעשה גם היום ככה, חוברת כזו, ואתה כל חודש יוצא את הרבנות הראשית לישראל. חבל שזה הפסיק. אתה חוברת יפה. ורק רבנים כותבים שם, אתם יודעים חכמים. היום מוצאים כל מיני חוברות, וכל אחד כותב שם, כל אחד כותב מה שיש. לפעמים אתה רואה מה שאתם כותבים. אתה, מה זה? מה הדברים האלו? יש למשל, ראיתי שם זמן האחרון, אחד כתב לעניין כהנים, כהני חזקה, יש לנו היום כהנים ברורים, אז דווקא מינה לגבי טומאה, דווקא מינה לגבי לקחת גרושה, או לגבי לקחת בת נוכרי, אתם יודעים, מישהו כהן, הציעו לו שידוך בת של יהודייה, בסדר גמור, יהודייה, אבל אבא שלה גוי. אבא של הגוי, לא משנה גר או לא גר, זה לא משנה, היא נקראת בת נוכרי. ברגע שבת נוכרי, אסור להתחתן עם כהן. עכשיו הם כבר חיים ביחד, חילונים, מה לעשות? מותר או אסור? כמה כתבו בזה אחרונים, שהכהנים שלנו זה כהני חזקה. לקבל למשל כהן וגרושה, אנחנו לא מכירים בזה, כי זה איסור דאורייתא, כהן וגרושה. אם נישא תצא, לכן כהן וגרושה לא מכירים בזה. יש לפעמים שאנחנו מצרפים. כמה צירופים, יש כל מיני ספקות, מי אמר שהוא כהן? אמר שדם, היה לפני 400 שנה כמעט, הוא מצרף את הסברה הזו. יש בספר חסידים, לפני 700 שנה, הוא מספר בשם רבי גאון. אומר שרבי גאון היה מקיף את הר הזיתים בכל הושענא רבה. הוא והמשלחת שלמה שהיו באים, היו עושים כמו עלייה לרגל. אין היום עלייה לרגל, בית המקדש חרב, אין. וזכר על יד הרגל עושים, וכן היה עולה להר הזיתים. מובא כמה מקורות לדבר הזה, שיש עניין להקיף את הר הזיתים, לא דווקא את הר הבית או משהו כזה, דווקא את הר הזיתים. הוא היה מקיף, והיה שם הרבה הרבה כהנים, היה שם, לא יודע כמה היה, היה מספר גדול של כהנים. אליהו הנביא נגלה אליו, לרבי גאון, היה לו גילוי אליהו, לפני 1,000 שנים הוא היה. אמר לו, אתה רואה את כל הכהנים האלו? כולם לא כהנים. במשך השנים בלבלו עם אחרים, והם כבר לא כהנים. יש אחד, היו לובשים יפה כולם. היו לובשים בגדי כהונה, שוויצו שהם כהנים. לא שווה הלבוש שלהם שום דבר. הם לא כהנים. יש אחד, אתה רואה אותו בצד, עני, חיגר, נכה, ככה בלי רגליים. זה כהן אמיתי, אתה רואה? זה כהן אמיתי. אחד. מתוך כל הכהנים, זה ככה מספר בספר החסידים. ואיזה אחד כותב באיזה חוברת, ככה מוצאים כל מיני חוברות, בלי בדיקה, בלי שום דבר. כותב באיזה חוברת, הסיפור הזה בוודאי מזויף. זה בוודאות מוחלטת. מי אתה תגיד בוודאות מוחלטת? אני חשבתי, אולי יש לו איזה גרסה, מצא איזה גרסה, התחלתי לקרוא את זה. ישבנו בבית הדין עם אחד הדיינים, וקראנו את זה, הדיינים התעצבנו, מה הוודאות? יש לו קושיה. מי אמר שהווי גאון זכה לגילוי אליהו? ושמענו את זה. כי זה זיוף. ולמה הוא הקיף את הר הזיתים? למה הוא לא הקיף את הר הבית? זה זיוף.
ככה יש לו קושיות, מכוח הקושיה הוא מוודאות מוחלט הזיוף. ככה, וכותבים מאמרים, מפרסמים את זה. כל גדולי הדורות צירפו את הסברות האלו. מרן, כמה צירף את זה? מביא כמה גדולי אחרונים, כמו שאמרתי לכם, המהרשד"ם ועוד, מצרפים את זה. בבדים שלנו, כמה פעמים יש כל מיני ספקות כאלו, אנחנו מצרפים את זה לספק. עוד ספק ועוד ספק. שואלים לכהנים האלו, דברים דרבנן, לא דברים דאורייתא, בדיעבד, כל מיני צירופים אנחנו מצרפים. זה בא מבטל את הכל. הוא כותב בוודאות מוחלטת, זה מזויף. למה זה מזויף? כי יש לו קושייה. למה הקיף את הר הבית, את הר הזיתים ולא הר הבית? זה קושייה. יש לו גם קושייה. לא ראינו שום מקום שהוא זכה לאליהו, גילוי אליהו. שעכשיו תראה, מה זה לא שום מקום? קושיות, הוא כותב בוודאות מוחלטת. זה מוסר השכל אלו שבעלי החוברות האלו, שישימו לב מה מדפיסים. לא כל מאמר הם צריכים להדפיס. כבר הרב התריע על זה. בהקדמה של נביא עומר כתב על זה בחלק ט', כתב על זה בכאב. נכון, כל תורה, זה היה נכון שקודם שם רק רבנים קודם שם. אתם יודעים, חכמים שפקיע שמיים, כמו הרב הרצוג, כמו הרב יזכיל עבדי, כמו גדולי התורה האלו. היה שם סדרת מאמרים מהרב צבי פסח פרנק, שהוא היה רבה של ירושלים. הוא רצה להתיר הדלקת חשמל ביום טוב. אז היה הרבה פולמוס בנושא הזה. אבל לא מהכיוון של הרב משאש מחיפה שרצה להתיר בגלל סברות אחרות, מכיוון אחר. שזה כמו מסלק מונע, כל מיני דברים כאלה, רוצה להתיר מזה. החזון איש, קראת משהו, זה חוברת של תלמידי חכמים, והיה מגיע גם לחזון איש, היה קורא את זה. קרא את זה, הוא הבין למה הוא חותר. זה היה סדרת מאמרים, עוד מאמר, עוד מאמר, כל מאמר. הוא שלח לו שליח מיד לחזון איש, לרב פרנק, תפסיק לכתוב, זו פרצה חמורה בחומת השבת ויום טוב. תפסיק את הסדרת מאמרים שלך. הרב פרנק הוריד את הראש, הפסיק. עצר באמצע הזמרים, עצר את זה. למה זו פרצה חמורה בחומת השבת? הוא רצה לכתוב את הדבר. בתוך המאמרים שהוא הספיק, כן הספיק לכתוב, איפה אני יודע את זה? לפני 30 שנה עברתי כאן בכיכר השבת, הייתי שולחן, מרבה הרבה חוברות, שמכרו את זה בגרושים. איזה גדול לחתום בירושלים, לא משנה מי זה, אשכנזי, נפטר, ולא השאיר אחריו בנים, תלמידי חכמים. רבותיי, לא כל אחד זוכה לזה, בדור שלנו, לא כל אחד זוכה. אז הוא לא השאיר אחריו בנים תלמידי חכמים, ולקחו כל הספרים שלו, שמו את זה בכיכר השבת ומכרו את זה בגרושים. אני הסתכלתי, ראיתי את החוברות האלו, מלא מלא חוברות, היה אולי 10 כרכים של החוברות האלו, קניתי אותם, זה היה בזול, קניתי אותם, ואני הייתי מעיין בהם הרבה בחוברות הזו. וראיתי את המאמרים של הרב פרנק, שם סדרת מאמרים, והבנתי שפתאום הוא עצר באמצע. המשך יבוא, הוא כותב, מה המשך יבוא? זה שהרב פרנק, חזון שעצר אותו. אבל הוא הספיק לכתוב נגד הסברה של החזון איש בעניין בונה וסותר. הוא כותב שאין בונה וסותר בחשמל. סיפרתי כמה פעמים הגאון רבי עזרא עתיה, שהיה גדול הדור הקודם, כן? רבו של מרן זצ"ל. הרב שאל אותו, איפה כבודו עומד בוויכוח הזה בין החזון איש לבין שאר גדולי הדור? הרב פרנק, הרב אוירבך ועוד. איפה כבודו עומד? כבודו מסכים לחזון איש או לא? ואז ענה לו בערבית, אני מדבר אותו בערבית, אני זוכר, מדבר אותו בערבית, ערבית מצרית, כי גם הרב עזרתי היה רב במצרים, והרב המשיך אחריו שם. אני מדבר אותו הרבה בערבית, אמר לו, שום פנים ואופן, אין בזה לא בונה ולא סותר. אמר לו, תראה, יש מסמר בקיר, דופק, ככה עשה לו, דופק, זה נקרא בונה. מוציא את המסמר, זה נקרא סותר. אבל מעגל חשמלי, דבר רוחני, דבר שאנחנו מבינים אותו, אין בזה לא בונה ולא סותר. אז הוא הצטרף לסברה של הרב פרנק, של הרב שלמה זלמן נויבך, וגם מרן בספרים שלו, מסקנה שלו, שאין בזה לא בונה ולא סותר. רוב הציבור נוהג ככה, לא נוהג כמו החזון איש. יש נוהגים, בפרט בבני ברק, אתרד החזון איש, אז שם נוהגים להחמיא כמו החזון איש. בסדר, אבל לא חייבים לדבר הזה, לא כל הדורות, לא כולם הסכימו בדבר הזה. אז אם נגיד בונה וסותר, יש לנו בעיה בכל הדברים האלו. במעלית אוטומטית, במדמם דיגיטלי, יש לנו בעיה, זה איסור דאורייתא. אבל אם נגיד שזה לא בונה וסותר, יש כמה דברים אחרים. או כתיבה שלא מתקיימת, כמו שאמרתי, או ניצוצות שפרחות באוויר, יותר מזה. הכתיבה הזו, נדבר עכשיו על מד מים וגם על הכתיבה של המחשב של המעלית. הכתיבות האלו, כמו שנכתב על ידי המחשב, זה לא דבר שנעשה בידיים, זה נעשה ממילא. יש מגן אברהם בסימן רש נון בית. אומר המגן אברהם, אדם שיש לו ריחיים של מים,
יש לי איך פעם לבקר ברמת הגולן, באזורים האלו שם רואים בעתיקות, רואים שם ריחיים, שהיה פועל על ידי מים. היה כמו איזה מפל כזה, בא על המפל של מעשה בני אדם, ומסבב את הריחיים. הוא רוצה לקחת חיטים בשבת, ולשים באמצע, בתוך הריחיים, יש באמצע חור כזה, לשים באמצע. ואז המים מסובבים את הריחיים, החיטים נכנסים בפנים בין שני האבנים, ככה הוא תוכן אותם. מה הדין בשבת? אומר המגן אברהם, זה לא איסור דאורייתא. זה נעשה ממילא. אני לא תוכל בידיים. מה פירוש דבריו? וקורבן נתנאל מסביר את המגן אברהם. מגן אברהם לא הסביר, אמר את הדין שלו. ולפי דעתי דה רבנן. בא קורבן נתנאל ומסביר את זה. במשכן, איך היה תוכן? פתח מחתשת, דיליון, ואתה שואב את זה, דופק, דופק חזק חזק בתוך המחתשת. זה היה תוכן במשכן. אבל לא עושים בתוך זה, ומים מסובבים את זה, זה לא היה במשכן. כל המלאכות כולם, לומדים אותם מהמשכן. לכן, זה דה רבנן. הוא לא אומר שזה מותר, הוא אומר שזה דה רבנן. ככה מסביר הקורבן נתנאל את המגן אברהם. ספר אבן העוזר חולק על המגן אברהם, מביא ראיות נגדו, שלפי דעתו זה איסור דאורייתא. אדם שיקח חיטים וישים בתוך המטחינה הזו, וזה יסתובב על ידי המים, איסור דאורייתא. והרבה הרבה אחרונים דיברו בנושא הזה. השתעשעו בנושא הזה, זה מתוקים מדבש התורה שלנו, זה ויראה מכאן וזה ויראה מכאן, פלפלו בנושא. הרבה אחרונים הסכימו לדברי המגן אברהם, כמו למשל רגון היעבץ ומור קציעה, הוא הסכים למגן אברהם, כמו תוספת שבת, כמו ספר מקבת המשנה, כמו שוט קרן הדוד, סאטמר, כולם כתבו להביא ראיות, לא כתבו סתם, מסכימים איתו, כתבו להביא ראיות וכיחו כמו דברי המגן אברהם. מה? כל דבר שנעשה ממילא זה דרבנן. הרב פרנק בחלק יורה דעה שלו ריש למד דלת, שם הוא כתב להתיר בנדון שלו כמה דברים לפי המגן אברהם. לפי המגן אברהם פה אפשר להתיר, פה אפשר להתיר. הוא השתמש הרבה בספרה של המגן אברהם. מה המגן אברהם אומר? כל דבר שבא ממילא זה נהיה דרבנן. גם בשו"ת בצלע החוכמה של הגאון הרב שטרן ארצות הברית, היה אחד הפוסקים החשובים בארצות הברית, גם הוא מחזק את דברי המגן אברהם, ועל פי דבריו הוא מתיר כמה דברים. דלת שמפתחת באופן אוטומטי, אדם מתקרב, מפתח את הדלת. הוא לא ידע שזה מפתח הדלת. אם הוא יודע, אל תלך, אל תעבור. זה שאמר רמזור אדום, לא לעבור. אבל הוא לא ידע מסכן. תראה לו איזה בניין, פתאום, עשו שערים אשכם, נפתח לו הדלת. איזה איסור הוא עשה? איסור דאורייתא, איסור דרבנן? אומר הרב שטרן, אומר הוא עשה איסור דרבנן, לא איסור דאורייתא. זה ממילא נעשה. עכשיו, אם הוא לא התכוון לזה, אז זה פסיק רשד, או לא אכפת לב, דרבנן, יש כל מיני כבר צירופים. אבל העיקר זה חשוב מאוד לברר קודם כל, א' ב', זה דאורייתא או דרבנן. לפי המגן אברהם, כל הדוגמות האלו כולם הם דרבנן. ישות נשאל דוד, חיבר אותו רבי דוד אופניים, היה מגדולי הדורות הקודמים, לפני 80 שנה, אולי יותר, הוא נשאל בדבר דומה. ברוך אתה אדוני, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לוקחים נייר ויש מי בצלים, שחת הבצל יחד עם הדמעות, כן, שחת הבצל, ומעביר את זה עם קולמוס על איזה נייר או מי לימון, מי לימון, תדליק את הגז, תשים את זה גבוה, שם תראה אותיות שכתוב אותיות. סיפר לי פעם דיין אחד לפני 30 וכמה שנים, סיפר לי שהוא ראה בעיניו איזה רב אחד שהיו באים אליו שונות על שידוכים. בחורה מבית יעקב, נפגשה עם בחור כזה וכזה, שידוך טוב או לא טוב? מה נראיתי בעיניי? הוא מדליק את הגז, הוא לוקח נייר, הוא עושה כל מיני כוונות, כל מיני שמות מלאכים, שם את זה על הגז, והיה אותיות. מלאך כותב לו את האותיות, שידוך טוב, לא טוב. אתה יודע איזה כתיבה זה היה? כתיבה ספרדית? וזה היה מלאך ספרדי, הכתיבה הספרדית היה. אמרת לו, לא עבד עליך, מה אתה חושב שמלאך לא מלאך? הוא עבד עליך. אולי הוא כתב מהחפצים, כתב מלימון, כתב מבצל. ולא, לא, לא כתב מבצל, אתה מי אמר לך? וכן, יש לו השבעה שזה. באמת, לפני למעלה מ-30 שנה, בוקר אחד, הגיעו כמה רבנים לבית של מרן. היה משלחת של ראשי ישיבות. הרב יהודה עדס, הרב גבריאל טולידנו, ועוד כמה חכמים, לא משנה. באו, יש איזה רב אחד, משביע מלאכים, ואומר מה זה, על הגז, עושה שמות, ובחוץ לארץ משתגעים עליו. תורמים לו כסף, זה בעל חשבוננו. יש לנו ישיבות שלנו. מי יתרום לכל יעקב? מי יתרום לזה?
בבקשה, הרב יוציא עליו חרם, שעשו לו איזה. אני נתקי בחרמות. אנחנו לא עושים חרמות. מה זה יעזור? יש חוגים שמועיל חרמות. אני לא נתקי בחרמות. אני אקרא לו ולדבר איתו, זה כן. אבל לעשות חרם? לא. התווכחו עם הרב, כל הרבנים האלו. לא, צריך חרם. זה רודף את עולם הישיבות, זה רוידה. דיברו, דיברו. שמע אותם, שמעתי אתכם, אני אעשה מה שאני מביא, בסדר? יצאו משם בכעס קצת. לא מצליחים בעיניהם שהרב לא עזר להם. הרב קרא לו אותו חכם. מה לך אתה עושה את זה? אמר, קיבלתי ספר משמות של מלאכים, ירושה, מזה אחד מרבני מרוקו, משהו שמה, שמות של מלאכים. אמר, מה, אתה משביע אותם? אתה רוצה להסתכן? תראה מה קרה לרבי יהודה הפתיה, שהיה משתמש שמות של מלאכים. הרב סיפר לו כל מיני סיפורים. היה שכנים של אוהל רחל פה בבית ישראל. הייתה אישה אחת שהשתגעה. רבי יהודה הפתיה כתב לה איזה קמיה, וסיפור שהרב סיפר את זה בריחות. שזה מסוכן, אתה מתעסק עם מלאכים. מה אתה מתעסק איתם? תבטיח יותר, אל תעשה את זה. אפילו שאתה רוצה לסוף כסף בישיבה שלך, אל תעשה את זה. הוא יבטיח לרב. זהו, לא צריך לא חרמות ולא גידופים ולא שום דבר. הרב דיבר איתו ברוח בלשון רכה ושכנע אותו. יש דבר כזה. אני לא יודע מה עשה בשמות של מלאכים, אולי זה היה מבצל. אני לא יודע, אולי עבד עליהם. כתב מבצל ועשה את זה לאש. טוב, הרב אופנאים נשאל, האם מותר לקחת נייר כזה בשבת? הוא כתב ביום שישי, מבצן. הוא שם את זה על התנור, על הגז, אתה רואה פתאום פה אותיות. האם מותר? הוא אומר, זה לא איסור דאורייתא. אבל לפי דעתי זה מותר. זה גם לא דרבנן. א', הוא אומר, דאורייתא זה לא, כי זה ממילא נעשה. לפי דברי המגן אברהם, שאמרתי עכשיו, לגבי חיטים בריחיים. זה נעשה ממילא. אז דאורייתא זה לא יהיה. לפי דעתי גם דרבנן לא יהיה בזה. הוא מביא ראיה. יש מדרש שמואל. זה כתוב גם בעקוד שמעוני. כתוב, דוד המלך בא אל אחימלך ושאל אותו על איזה מלחמה שיצא להילחם, האם הוא ינצח או לא ינצח, והוא שאל את ההורים ותומים, וההורים ותומים ענה לו. איך ההורים ותומים היה כותב? היה מאיר את האותיות, היה לוח לבו של אהרון הכהן, והיה אותיות, היה מאיר את האותיות. והיה כהן הגדול, היה צריך לחבר את האותיות. איך היה אצל חנה? חנה מדברת לליבה. אתה עשה כל מיני תנועות, את מי אני עניק, את מי זה, כל מיני, אתה עושה כל מיני תנועות. חשב אותה עליה, זה משוגעת זו. מה עושה כאן? היה אצלי תיק בבית הדין, השבוע האחרון, היה תיק בבית הדין. הבעל רוצה לגרש את אשתו, למה? יש לה חתולים. לא מוכנה לישון בלי החתול. אם החתול צריכה לישון. יום אחד שכנע אותה שתוותר על החתול. הביאה לו עכבר, הביאה לו למיטה, בלי החתול. זה אנשים משובשים, יש אנשים. כן. הוא ראה את חנה מדברת כל מיני תנועות, חשב אותה, מה קרה? השתבשה כנראה. שאל להורים ותומים, מה האישה הזו? חנה, אשתו של זה, מה האישה הזו? כתבו לו, אותיות בלטו, דלקו, כאילו פנס. היה שם כנראה חומר כימי, מהיר. יש היום השוטרים, עומדים ברחובות, בלילות, שוברים איזה דבר כזה, זרוכית, ואז נהיה צבע ירוק ומחווים את התנועה. זה חומר כימי. אין שם אש. אם זה שפך על היד שלך, יהיה חור, יהיה קביעה יהיה. אבל זה חור מכימי, זה לא נדלק. תראה גם, זה שם היה ככה היה. כלומר, זה היה מהשמיים, זה לא חור מכימי. שם זה היה הקדוש ברוך הוא. כן, נדלק האותיות כף, שין, רש, אי. בא אלי הכהן, זה שיקורה. אז היא שיקורה. אמרה לו, אמרת לו, אחר כך אמרת לו, חנה, אני שיקורה. תקרא את זה ישר, כשרה, לא שיקורה. אז הוא קרא את זה לא נכון, קרא את זה שקרה, וזה כתוב כשרה. עכשיו, הוא בא דוד המלך, לאחי מלך, ושאל אותו, מה אני עושה למלחמה, אני נצח, לא נצח? ואמר לו, שיצא למלחמה. מתי זה היה? כתוב בילקוט שמואל, בילקוט שמעוני, וגם במדרש שמואל, שזה היה ביום שבת. דוד המלך בא בשבת, ושאל אותו. בגמרא, במסכת יומא, בדף, עין ג' עמוד ב', שם המבואר, שזה היה נדלק, היה כמו אור כזה, כמו אש כזה נדלק. אז אוכל זה איסור דאורייתא. נדלק אור, נדלק. לא חשמל, אבל נדלק אור. אור של השכינה, נדלק. וזה היה בשבת. אז איך אחימלך שאל, בציבור של דוד המלך, שאל את ההורים ותומים בשבת. הורים ותומים וחורי עשו בשבת. בגמרא לא כתוב שזה היה בשבת. לכן הזכרתי ילקוט בילקוט שמעוני ובמדרש שמואל, שם כתוב שאת המעשה הזה היה בשבת. בא בדוד אופנאים ושואל, איך זה היה מותר? על כוחך כמו המגן אברהם. כל דבר שנעשה ממילא, נעשה מאליו, לא על ידי
אני לא כותב בידיים, אני רק שואל, מדבר, ופתאום נדלק פה אור, וזה מותר. לפי זה הוא אומר, גם הנייר הזה עם הבצל, הוא פוסק, מותר לקחת את הנייר הזה, ולשים את זה מעל הגז, שיש שם חום, על ידי החום, האותיות בולטות, ואז נראה מה שכתוב שם, שידוך טוב, שידוך לא טוב. לפני למעלה 40 שנה, היה איזה חכם אחד, שהיו בימים אליו הרבה בחורי ישיבות, שנים אותו על שידוכים, הוא היה עושה חשבונות, זה מאה וכמה, וזה ככה, ואומר להם, לא, תבטלו. אבל נפגשתי כבר, אני אומר, let's go forward, תבטל, זה לא שלך. רבי מספר את זה למרן, מרן היה כועס, ודיבר על זה כאן ביזדים, לפני 40 שנה, דיבר על זה כאן, שלא ככה צריך לעשות, זה לא, לא דרכה של תורה. שומע פתאים השם, מה זה החשבונות האלו? אם אתה רואה שהיא יראת שמיים, שהיא צדיקה וצנועה, פן הקדוש ברוך הוא שתמשיך לך גם אחרי החתונה, לא תתקלקל, ויתחתן, מה של החשבונות האלו, זה 101 וזה 102, לא עושים את הדברים האלו. גם השידוכים, לא לשאול מי בצל עם הגז. אבל בשבת, אומר רבי משעל לדוד, כותב, מותר בשבת דבר כזה לעשות. אבל זה לא מדאורייתא ולא מדרבנן. זה לא כתיבה של בן אדם, זה רק כבר היה כתוב לפני כן. סך הכל החום של האש מגלה את מי הבצל, מגלה את מי הלימון, ולכן הוא כותב שזה מותר. לפי הסברה של משעל דוד, אני חושב שכל שכן פה אצלנו, שזה יהיה מותר. אני כלום אני לא עושה, פותח את הברז של המים. זאת אומרת, שם במד מים דיגיטלי, שם מסתובב על ידי החשמל עם בטריה ונכתב מה שנכתב. אני אעשה בידיים, אני עושה, זה נעשה ממילא, לפי זה מותר. אבל אם נגיד שזה איסור דרבנן, כי בגן אברהם כותב דרבנן, והאחרונים שהסכימו אותו, הסכימו שזה דרבנן, אז בעיה, מה, נתיר סתם איסור דרבנן, נתיר? מה, אנחנו לא מתירים סתם איסור דרבנן. שבוע שעבר לא ספרתי לכם, שבוע הכנסת, שמע דרבנן, מעלה, יש מותר, בסוף הראו לו שגם דרבנן זה אסור. ספרתי לכם שבוע שעבר, כן? אתה לא היית שבוע שעבר. ספרתי להם שבוע שעבר שהיה שבוע הכנסת בעבר, שאתה עוד לא היית שם. היה שם שבוע הכנסת, שאמר להם שמותר להשתמש עם מיקרוגל בשבת. כך כתוב בעקות יוסף. שלחו לי מיד פקס לישיבה, שלחו לי מיד, תירו פירושים דבר זה, מה כבודו נהיה מתיר אסורים, איך אפשר? מיקרוגל מותר בשבת? כתבתי להם שאני דנתי אם זה מדאורייתא או מדרבנן. ולא אמרתי שזה מותר. דווקא מנה, בחולה שיש בו סכנה, זה התרתי. ולשם יש חולים שיש בו סכנה אולי. אז שמה. אבל זה דרבנן, זה לא דאורייתא, זה לא יהיה מותר. הלכו אליו, שבוע הכנסת הזה, לא משנה מי זה, כן? הלכו אליו, אמרו לו, הנה צילום של עקות יוסף. הוא לא אמר שמותר, אמר דרבנן. ידעתי, ידעתי, ראה בעלי, ישנו דרבנן, זה... מה דרבנן? כל עבר דברי חכמים חייב מיתה. אי אפשר לזה דברי חכמים. אז גם פה אצלנו, לכאורה, אם אנחנו מסתכלים על המגן אברהם, מגן אברהם וכל החולים שהסכימו איתו, יעבץ, ועוד שהסכימו איתו, עדיין זה דרבנן. אבל יש משנה ברורה בשער הציון, בסימן רש נ"ב, דבר מעניין. הוא מביא בשם פרי מגדים. הוא כותב שדבר שנעשה מאליו, ואם זה טרד רבנן, גם לפי האוסרים יהיה מותר. לכולי עלמא, לא מדאורייתא ולא מדרבנן. צריך שזה יהיה שתי דרבנן. ואם זה שלוש דרבנן, כל שכן שזה יהיה מותר. בואו נראה אצלנו כמה דרבנן יש. דרבנן אחד, מה שזה נעשה ממילא. זה ממילא, פתח את הברז של המים, ממילא זה מסתובב. זה דבר אחד. דבר שני, הכתיבה הזו לא עשויה להתקיים. אחר כך יפתח עוד מים, עוד הפעם מסתובב. אז זה לא נשאר הכתיבה הזו. שוב, זה נהיה דרבנן. לא אמרתי לכם, שבת דף קוף ג' שם כתוב מפורש, שאין אדם חיה בכתיבה, אלא בדבר המתקיים, עד גבי דבר המתקיים. דבר נוסף, זה דבר ערי. זה כמו בניין ערי. בניין ערי, אנחנו מתירים בשבת. הפוסקים דנים לגבי מד חום. לא יודע אם זה נפוץ היום הרבה, אבל בתי חולים משתמשים בזה. מין רצועה כזו עושים על המצח או בעורף. בעיקר לתינוקות משתמשים בזה. ברצועה יש שם אותיות, ועדי החום זה בולט איזה מספר, 39, 40, בולט המספר. מה הדין בשבת? דן בזה בציצי לעזר, בחלק י', בחלק י' חזר בחזרה, גם מרן וחווה דעת, גם הוא דן בנדבר הזה. זה בניין לשעה, זה לא בניין נגד קבוע. מוציאים את זה מהמצח, אחר כך נהיה רגיל, חזר בחזרה, לא כתוב שום דבר. בניין לשעה, לא אוהבי בניין. ואלא זה דרבנן, דרבנן, אם זה לא עושה בידיים, זה טרד דרבנן. יש אותו דבר לגבי לגו. יש בלגו שבונים בזה בניינים. בונים כל בו שלום, בונים כל מיני בתים גבוהים.
בשבת זה מותר. לכן יש קפלה, איך זה נקרא היום? קרשים כאלו שעושים מזה מזה. איך? קפלה. קפלה, כן? קפלה, גם כן, בונים מזה כל מיני צורות, כל מיני עניינים. מותר. תרשיט הילד הקטן, שישחק בזה, יבנה כל מה, לא עושה מה שרוצה, מותר. איש גדול, לא ישחק. זה מוקצה. משחקים לגדולים, לא רק כדור זה מוקצה, לנו, כל המשחקים זה מוקצה לגדולים. מתי זה מותר? אם הקטן בוכה, אתה צריך להרגיע אותו, תיקח את המשחק מלמעלה, סבלנות, מונופול, עדיין, זה משחקים שיש היום, תוציא את זה, וכך תביא לו את זה בידיים. אם הוא לא נרגע, תשחק איתו ביחד. כן, מותר. או אתה רוצה לשחק איתו משחק של קובייה, שזה מביא חשיבה, מפתח את השכל של הילד, כאילו אבא בגיל חמש. זה מותר יחד עם הילד לשחק. אבל סתם משחקים הילד, משחקים מעלמה, זה אסור. היה אחד שאמר באיזה מקום, אמר באיזה שידור, שדעתו של מרן, זכר צדיק לברכה, שמרן חזר בו, במשחקים מותר. רק כדור אסור, משחקים מותר. מותר זה לא נכון. לקוט יוסף קטן ומפורש, שכל המשחקים כולם, לנו הספרדים, זה מוקצה. איש גדול מצווה בשבת ללמוד תורה. מה אתה משחק משחקים? זה מוקצה בשבילך, מה זה מוקצה? כל דבר שזה לא צורך האדם. זה צורך שלי, צורך שלי ללמוד תורה בשבת. לאכול חמים וללמוד תורה וקצת לנוח. זה משחקים, זה בשבילי מוקצה. אחר כך יצא חזון עובדיה, חלק ו', שבת ו', ושם הרב כתב להדיה או שבת א', כן? או זה או זה, לא משנה, אחד מהם, שם כתב להדיה הרב, שמשחקים בשבת אסור. אותו אחד, הוא לא בקיא בסרים של הרב, הכל אומר, אמר לי. תסתכל מה כתוב בסרים של הרב. אולי הוא יתבלבל, שם הרב כתב, שמותר לתת לקטן בידיים משחקים בשבת. זה לא יתבלבל, חשב, אם מותר לתת, אז מותר גם לשחק. לא, לתת זה מותר. ולמה זה מותר? אם זה אסור, אם זה מוקצה, למה זה מותר? יש בית יוסף, באור החיים מסימן, רש סמך תת. זה דין קידוש בבית הכנסת. הפוסקים חולקים אם לקדש בית כנסת, הראשונים כבר דיברו על זה. בגמרא, פסחים, פרק עשירי, גמרא ותוספות, כל הראשונים שם. אני אומר בקיצור, למסקנה, מותר לקדש בבית כנסת, והיין ישתה אותו קטן. הייתי לאחרונה בפנמה, ושם אחרי התפילה בליל שבת, עשו קידוש בבית כנסת, וילד קטן שתה את היין. בסדר גמור, יש שם הבנים שם אנשים מסורתיים, שמי יודע אם בכלל מקדשים בבית שלהם. הרבה מהם, חלק מהם, לא הרבה, חלק מהם באים רכב בשבת. רק יש להם את המסורת הזו, מסורתיים, ואתה שותק, אתה מקרב אותם, שלא יחזרו בתשובה לאט לאט. אתה לא מותיר להם חס ושלום, אסור להתיר שום איסור. אבל הם באים, אתה עושה להם קידוש, אתה מוציא אותם בידי חובה. ומי ישתה? ישתה הקטן. מה בית יוסף לכאורה, אין קידוש, אלא במקום סעודה. שם לא סועדים, קידוש הולכים לבית. אז איך זה? זה בכלל לבטלה. והפוסקים חולקים ביניהם, מותר לתת לקטן בידיים. אם הפוסקים חולקים ביניהם, תן לקטן בידיים. זה מחלוקת. יש אומרים שבכנסת זה מועיל, להוציא ידי חובת האורחים. יש איזה מחלוקת, לכן תן לקטן בידיים. מפה למדו כמה אחרונים, שכל דבר שהפוסקים חולקים ביניהם, מותר לתת לקטן בידיים. יש בכלל מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרשב"א והר"ן. איסור דרבנן, מותר לתת לקטן בידיים או לא? דעת הרמב״ם, אסור. דעת הרשב"א והר"ן, מותר. מרן, שולחן ערוך בסימן שמ"ג, פסק כדעת הרמב״ם. שאפילו איסור דרבנן, לא נותנים לקטן בידיים שיעשה את האיסור הזה. יש בשולי גויים, אסור לתת לקטן בידיים. זה דבר של כל הדעות אסור בדרבנן. זה אסור. הפוסקים חולקים ביניהם, זה נהיה ספק דרבנן, ספק דרבנן. מותר לתת הקטן בידיים בספק דרבנן. זה כלל, לכן המסקנה. המסקנה, מותר לתת לקטן בידיים את המשחקים. אם זה לגו, אם זה קפלה, אם זה מונופול, כל זה מותר לתת לו. והוא לא ישחק איתם. רק אם הילד הוא צריך אותו, לא נרגע, כדי להרגיע אותו, יתחיל קצת לשחק איתו, ולא איך בונים את הבניין, ויעזוב אותו, שימשיך לבנות. אבל עצם הבנייה, מחילה, עצם הבנייה בשבת זה נקרא בניין ערי. זה לא מזה מי משאיר את הלגו ככה קבוע עם הכל בשלום. אחר כך שוברים את זה, אחר כך עושים את זה. בניין ערי, אין בזה אסור אפילו מדרבנן. גם פה, זה כתיבת ערי הכתיבה הזו, במדמיים. כמו שכתיבת ערי, לכן זה מותר מצד הדין, כן. תקרא
תיקח מטאטא, תעשה את זה במטאטא. הוא שואל, הילדים, הנכדים, לא שומעים אותך כל העולם, הנכדים פיזרו את המשחקים על הרצפה, מותר לגדול לאסוף אותם? אמרת לו, לאסוף אותם במטאטא, עם כף זבל, לשים אותם בתוך איזה קופסה, כן? רק לעשירים יש את הברז, נו. כן. יש גם דבר כזה, גם כן, חוץ מן הכבוד ושירותים. כשאדם מטיל מים, ואחר כך הוא בא לזוז, מיד המים יורדים. הוא לא ידע, מסכן. שבת לא כדאי. לא כדאי בשבת, אבל הוא לא ידע. הוא לא ידע, התקרב, הטיל מים, הולך פתאום מים יורדים. עשה איסור? הוא לא עשה איסור. למה? כי קודם כל, זה לא איסור דאורייתא. מה, נדלקה מנורה? לא נדלקה מנורה, זה הגברת זרם, הפעלת זרם. כל הפעלת זרם, תדע, שזה דרבנן. שבוע שעבר הסברנו את זה בריחות, אמרנו שהפעלת זרם, הגברת זרם, הפעלת זרם, זה דרבנן. איזה דרבנן? משום נולד, זה יסוד דרבנן. דבר חדש, יוצא ניצוץ, פורח באוויר. עכשיו הוא התכוון לזה, שירד מים, הוא לא התכוון. אותו דבר, יש מנורה, כשאתה נמצא בחדר, המנורה דולקת. אתה יוצא מהחדר, המנורה נכבית. עוד דבר, אתה, אין, חשמל מרובה. אתה סוגר את התריס, סוגר את הווילון, אתה עושה חושך בחדר, פשוט, מנורה נדלקת. יש גם ברחובות, כאלו מנורות, שנהיה חושך, המנורה נדלקת. זמן רבנו, לפני רבנו טעם, זה נדלק ונכבה, ככה, לא חזק. כשנהיה רבנו טעם, חושך גמור, אתה רואה אותו בדולק. זה אוטומט, הכל הולך, כן? אדם לא ידע מסכן. הוא סגר את הווילון, פתאום ויהי הור, פתאום ידלק החדר. נכנס לחדר של המלון, פתאום ידלק המזגן. אם אדם יודע מראש, יוצא פתרונות. כל מקום יש פתרון, שעון שבת, יש כל מיני פתרונות. אבל אם הוא לא ידע מסכן, והדבר הזה, היה אחד בחוץ לארץ, יש שם תא טלפון ציבורי. היה גשם חזק, הוא נכנס לתוך התא טלפון ציבורי, לא בשביל טלפון, שבת, עשרות טלפון. נכנס לשיר שעד שיגמר הגשם, חכי עד יעבור זעם. נכנס לפני, פתאום נדלק המנורה. הוא לא ידע. זה גלה חום גוף האדם. אדם נכנס לתוך התא טלפון ציבורי, נדלק המנורה. טוב, בסדר, הוא אומר, תדעי פשעתי, לא ידעתי. אחר כך יבוא ויבקש תיקון. עכשיו הוא רוצה לצאת, הגשם נגמר. הוא יודע שאם הוא יצא, יכבה החשמל. יביא חתול, חתול לא יעזור, חתול. מה יעשה? איזה שעות רגילות. וחכה שעבור שם איזה מישהו, איזה קושי אחד שעבור שם, בוא, כנס רגע אחד, צריך לדבר לך משהו. כנס שם, מה תצא? ויהיו חליפתו ותמורתו. תצא מיד ויכול ללכת. זה... כן, כן, זה אם יש שם מישהו, אם אין אף אחד, שעה מוחלת בלילה, או נמצא במקום שיש שם סכנה, יעמוד שם לבד, אולי יבוא איזה ערבי, ידקור אותו. רוצה ללכת מהר, מה יעמוד שם כל הזמן? מותר לו לצאת. אבל הוא יודע שהוא יצא, המנורה תכבה. איזה איסור הוא עושה? איסור דרבנן. כולם יודעים, כיבוי של חשמל הוא דרבנן. הדלקת חשמל היא דאורייתא. הכיבוי, מתי כיבוי דאורייתא? כשאני עושה פחמים. זה דאורייתא. כיבוי כזה של חשמל שמתכת, זה דרבנן, זה לא דאורייתא. אני מתכוון לכבות? לא, הוא רוצה ללכת לבית שלו, זה מה שהוא רוצה לעשות. אבל ברור שזה יכבה. זה בגדר פסיק ראשי בדרבנן. פסיק רשא, מה זה פסיק רשא? כל דבר שבטוח שיהיה, כמו שהגמרא הביאה דוגמה, לוקח את הראש ואת הנגול וחותך את הראש, והוא מצהיר לפני עורך הדין הכי גדול שבמדינה, ויינשטיין, קורא לויינשטיין, אני מצהיר בפניך שאני לא מתכוון שהתנגול ימות. מה, אתה משוגע? פסיק רשא, תפסיק את הראש ואת הנגול והוא לא ימות, זה דוגמה לכל דבר שזה בטוח שזה יהיה. הוא עכשיו יוצא מתוך את הטלפון הציבורי, הוא יוצא עכשיו מהחדר, נכבה החשמל. מה, יושב שם בבית סוהר כל היום בחדר במלון שלו, נכנס לחדר, נדלק המזגן. עכשיו הוא יצא, יכבה המזגן. אז מה עכשיו, יושב כמה חדר, מה עם תפילת מנחה, שמוע ספר תורה, מה עם... לא, לא חייב יושב בחדר שלו. יכול לצאת. יכול, אם יכול להביא מישהו במקומו, כמו שאמרתי, יביא. יקרא לאיזה מישהו, יכול לצעוק לו, הצילו, הצילו, יבואו. אבל אם לא יכול לקרוא לאף אחד במקומו, יכול לצאת משם. למה? כי זה, הוא לא מתכוון לכיבוי, אבל זה בטוח שזה יהיה. גם לא אכפת לו מהכיבוי. אכפת לו מזכבה. למה? החשמל לחשבונו? הכיסח בו, לא החשבונו. מה אכפת לו מהחשמל אם עובד או לא עובד? אז הפסיק ראשי, זה לא אכפת לי, בדרבנן, הגאון רבי יצחק אלחנן בספרו באר יצחק, הגאון רבי יוסף שלום נתן זון בשואל ושיב, הגאון רבי בריסק
יש רשות מהר"א מבריסק, עוד כמה גדולי אחרונים, דברי מלכיאל, כתבו כולם, שזה פסיק רשד, לא אכפת לבית דרבנן, אנחנו מתירים, מותר. אם כי החזון איש, בסימן נון, סעיף קטן, אה, הוא כותב, פסיק רשד, לא ניח עליה בית דרבנן, מתי זה מותר? אם זה מלאכה קלה, שבות קל, כמו מיעוט ענבי הדס, תוספות, שבת, בדף, קוף ג' עמוד א', דיבור המתחיל לא צריכה, שם דיבור על מיעוט ענבי הדס, אני אומר את זה בקיצור, מי שיודע את הסוגיה יבין, שם זה שבות קל, נראה כמתקן, מי חסק כמתקן, שבות קל, התירו החכמים, פסיק רשד לא אכפת לבית דרבנן, אבל שאר דרבנן לא התירו, כך אומר החזון איש, אבל החזון איש בעצמו, בסימן נון וב, בשבת, בסעיף קטן A, שתיים סעיף קטן A, הוא חוזר בו, הוא אפילו לא מזכיר מה שכתב למעלה, הוא כותב, פסיק רשד, זה לא אכפת לבית דרבנן, מותר, החזון איש, אז גם הוא יצטרף, הדר תברי לגזיזה, מה שכתב התחלה להסור, אחר כך חזר בו, אז פסיק רשד, זה לא אכפת לבית דרבנן, להקת פוסקים, הם מסתמכים על התוספות, מסתמכים גם כן על מהר"ם מטובו, שם כתובה בתוספות במסכת יומא, גם הוא בדף למדי, שם גם הוא כותב, פסיק רשד, משמע ממנו, פסיק רשד, זה לא אכפת לבית דרבנן, מותר. לכן גם המקרה שלנו, אני חוזר בחזרה למדי מים, אני אכפת לי אם זה יסתובב במכני, יסתובב בדיגיטלי, מצדי שבכלל לא יסתובב, אני אקח מים בחינם אני אקח, אלא מה אין לו ברירה, זה פסיק רשד. פותח את הברז בבית שלו, זה נעשה ממעלה, וזה כתיבה שלא מתקיימת, וזה פסיק רשד, זה לא אכפת לו, מה אכפת לו בדבר הזה? פסיק רשד, זה לא אכפת לבטרי דרבנן, ועדיין שאנחנו פוסקים להקל. לכן העיקר להלכה כמו שאמרתי, מותר להשתמש במד מים הדיגיטלי הזה בשבת, מכלל הדין זה מותר. עם כל זה, זמנו הוצאנו מכתב לפני כמה שנים, 3-4 שנים, פנו אליי כמה אנשים מקריית ספר, כמה מקומות, שרוצים להרכיב מדי מים דיגיטליים שזה יהיה לכל הדעות. אני מחשב, שיחשב את זה 25 שנה, כל החגים והשבתות שלא יעבוד. יש להם איזה פטנט כזה שככה הם עושים. יש מכון אחר שהוציא גרמה, אמרתי לכם גרמה זה לא פשוט. כל דבר שהוא בגרמה באופן קבוע, אנחנו לא מתירים, זה לא נהיה דרבנן, כי זה קבוע, ככה הדרך שלו. הייתי פעם, ולא פעם, אחד הפעמים, הייתי במקסיקו, והיה שם איזה אחד, ליווה אותי בדרך, והוא מספר לי שהוא גר בקומה 40. זה היה, זה לא במקסיקו, סליחה, זה היה בסן פאולו, לא משנה, מה אכפת לכם אתם, כן? היה בסן פאולו, כן? הוא אומר, אני גר בקומה 40. ויש שם כל קומה מנורה נדלקת. אני עולה במדרגות, אני לא עולה במעלית בשבת. אין שם מעלית אוטומטית, שם כולם גויים גרים, לא עולה מעלית. אלא אם כן מישהו בלאו הכי עולה למעלה, גוי אחד, אני נכנס מיד, בלי שלא יפגע בקרן אור, נכנס מיד, משהו אחר, הגוי נוסע בשבילו, אני יכול להצטרף אליו. או גוי מוריד זבל, מעלה זבל, אז מותר לו שיצטרף איתו. אחד בשבילו שיעשה את זה, זה אסור. הכפתור שלוחצים על המעלית, זה דאורייתא, זה מנורה גמורה. אז הוא לא עולה מעלית. מה הוא עושה? עולה ברגל. הבעיה, כל קומה שעולה, דלקת מנורה. לא קומה דלקת מנורה. ושאלתי את הרב שלי, והרב שלי אמר, הוא אמר לי מי זה הרב? הרב שלי אמר שזה מותר. ככה אני עושה כל שבת. בליל שבת, ביום שבת, אחרי צהריים, בקיץ, עושה כמה פעמים עושה את זה. איזה יופי. 40 מנורות. 40 הקנו לא יודעים, תראו מה זה. כל שבת. אתה יודע איך אפשר להקל דבר כזה? יש מקרה אחר שאפשר להקל, לגבי כיבוי. כיבוי אמרתי עכשיו, זה דרבנן, פסיק רשד, זה לא אכפת לבית דרבנן, או תרי דרבנן, או חד דרבנן, אנחנו מתירים. זה מלאכה דאורייתא, הדלקת מנורה זה דאורייתא, איך אפשר להקל? אמר לי, רב פלוני התיר לי. עוד אני מוזמן אצלו מחר לחמין, אני אדבר איתו, בסדר? טוב. למחרת הייתי אצל הרב הזה, נכון, דבר כזה כבודו התיר, כן, התרתי דבר כזה. איך דבר כזה התארת? אומר, מה זה? זה גרמה. הוא עולה מדרגות, נדלקת מנורה, זה גרמה. טוב, אז לא נקרא גרמה. ככה דרך של הנורה הזו, ככה להידלק. זה דרכו באופן קבוע. דבר שהוא קבוע, זה לא נקרא גרמה. איך דבר כזה התארת? אני הזדמן לי, פעם הייתי בבורו פארק, שם יש כוסת גדול, ענק, של האדמו"ר מבאבוב. הייתי אצלו, ואחר כך היה שם על השולחן שלו, חוברת מבית הלוי, שם ראיתי את זה, והסתכלתי בחוברת, יש שם מאמר מהרב ווזנר, עליו השלום, על השאלה הזו בדיוק, מהשמיים, השאלה הזו בדיוק.
אדם עולה כל קומה, נדלקת מנורה. הוא כותב להתיר, מעניין. ולמה הוא מתיר? הוא מתיר בגלל הרשב"א, לגבי צידת צבי. איזה רשב"א אחד, הרשב"א זו סברה יחידה. מרן לא סובר כמו הרשב"א. קשה מאוד להסתמך על הסברה הזו. לכן אני אמרתי לאותו חכם, תשמע, אתה מתיר פה 40 מנורות להדליק, פעמיים, שלוש ביום, 120 חטאות בשבת. איך אתה יכול להתייעץ עם גדולי הדור? ככה אתה פוסק, לא כבוד לך, תתייעץ עם גדולי הדור. אמרתי, עד הרבה, אני עוד שבועיים אהיה בארץ. זו לא לגישה עם מרן. אין בעיה. קבענו, אחרי שהגיע לארץ, ולבן, אל תכין את הרב לפניכם מה להגיד. בוודאי, אני לא פוליטיקאי. לא אכין את הרב מה להגיד לפניכם, בוודאי. מה שהרב מביא להלכה, זה מה שהרב יעשה. כך היה, לא אמרתי כלום לרב. הוא הגיע אחרי התפילה, נכנס לרב, אמרתי לו, אבא, יש לו שאלה חמורה, רוצה לשאול. ואני עמדתי בצד. הוא שואל את הרב, עולים כל קומה. חס ושלום, אסור. הרב, זה גרמה, ודרכו בכך. מה שאני אמרתי לו, מילה מילה, כאילו אני אמרתי לרב. מילה מילה, הרב אמר את זה. אבל אי אפשר להתיר דבר כזה. שיזכיר דירה ליד הבית כנסת, ויקום בדירה אחרת בשבת. ייקח מלון אחר בשבת. מה זה? להתיר 120 הדלקות בשבת, 40 הדלקות בשבת, דבר כזה להסיר. אמר לו, יש רשב"א שמתיר. אמרו, מסתכלים על הרשב"א, ביסוד רבנן מסתכלים על הרשב"א. כמו המצלמות בעיר העתיקה, ברובע היהודי, זה דרבנן, מצלמות זה דרבנן. אבל לא במנורה שנדלקת, זה דאורייתא. זה לא מסתכלים על זה. אחרי צריך להיות תמיד חכם, לדעת כל דבר, דאורייתא, דרבנן, הוא עשה תשובה חכם לזה. חזר בתשובה, אמר טוב, לא ידעתי, וחזר בתשובה. ברוך הנה, לעולם אמן ואמן.